טוב, אני 13 שנה בעיתונות, 13 שנה בעיתון הארץ, לכן אני חושב שכל מה שיש לי לספר פה זה פרספקטיבה די מצומצמת לגבי כלי תקשורת אחד בתקשורת הישראלית. אז אני אתחיל אולי קצת באמת הכרונולוגיה. אני הגעתי במקרה לעבוד בעיתון הארץ ב-2006 כי חיפשתי עבודה והם חיפשו מתרגם מספרדית, ואני למדתי ספרדית באוניברסיטה, אז ניגשתי, שלחתי קורות חיים, שהיה בהן עבודה במלצרות פה, וכל מיני דברים כאלה. והוזמנתי למבחן, ואיכשהו, למרות שאני לא ידעתי ספרדית, ואני עדיין לא יודע ספרדית, התקבלתי לעבודה בעיתון הארץ, כמתרגם, גילו בספרדית ואנגלית, אז לשמחתי, עיקר העבודה הייתה לתרגם מאנגלית, שבזה דווקא אני הייתי לא רע. ומשם, זה לא היה מתוכנן, לא שחשבתי שאני אהיה עיתונאי, עדיין לא יודע מה התשובה שלי לגבי זה, אבל נשארתי שם כי זה היה מקום שמאוד אפשר לי, בהתחלה זה היה מאוד נוח, לעבודה במשמרות, ואז גם התחלתי להתקדם. בתוך שנה עברתי להיות עורך עמודים, אז אנחנו מדברים על 2007, אז לא היה אינטרנט, זאת אומרת, היה אתר אינטרנט, אבל במיניות באיזשהו חדר בצד שאף אחד לא התייחס לקיומו או להיחס לו חשיבות ולא יודע בכלל מה לעשות איתם. ואחרי שנתיים שם הלכתי לערוך, עברתי קצת לערוך במאמרי הדעה, שזו הייתה חוויה מעניינת בעיקר באינטראקציה עם כל מיני אנשים שלפני כן קראתי את השם שלהם בעיתון, או פוליטיקאים, פתאום להתקשר אליהם ולמצוא טעויות עובדתיות במאמרי הדעה שלהם, או להתווכח איתם על חלק מהטיעונים שלהם שפשוט לא נשמעו לי הגיונים, חשבתי שאולי כדאי שאני אסב את תשומת ליבם לכך. זה לא תמיד עבד, כאילו, צעקו עליי לא מעט. ואז שלפו אותי להיות ראש דסק חדשות באתר, שאז היה עוד נפרד. שזה היה עידן של, שהעיתון המודפס עדיין היה, זה היה עיתון הארץ, היום כבר אני לא חושב שכך משתמשים, בטח לא באנגלית. זה כבר לא הארץ ניוזפייפר, אבל אז זה היה עיתון, ואני זזתי הציד על האתר, למדתי שם בעצם תחום חדש ודרך חדשה, ובעיקר גם למדתי לרדוף אחרי העיתון המודפס, שיתנו לנו קצת, כאילו, קרה משהו בבוקר, איפשהו שצריך לדווח עליו, אבל הכתב רגיל היה לעבוד לפרינט, אז הוא אמר, טוב, אני אטפל בזה 5 בערב, בינתיים אני עושה סיפורים לעוד שבועיים, ודברו איתי בערב, ואני אעביר לעיתון. אז היה לה שנתיים של מריבות, שנה וחצי של מריבות עם הכתבים ועם מערכת החדשות, שגם אינטרנט זה חשוב. ואז גם המערכת כולה הבינה, והם יחדו את שני, לדסק חדשות הפרינט ודסק חדשות האתר לדסק אחד. אני חושב שהיינו הראשונים בארץ שעשו את זה, המודלים היה, קראו לזה דיגיטל פרסט, וזה היה מאוד חדשני אז. הבחירים נסעו ל חוץ לארץ בשביל ללמוד איך עושים את זה בלונדון וניו יורק, חזרו עם כל מיני רעיונות, חלקם עבדו יותר, חלקם עבדו פחות. ואז התפקיד אוחד לתפקיד ראש דסק החדשות. עשיתי איזה שנה או שנה וחצי, שזה תפקיד מדהים שלומדים מנו המון, אבל הוא מקצר את החיים והוא די נורא. כי בסופו של דבר אתה איש שצריך להיות, בשמונה שעות שאתה אחראי, אתה אחראי לכל, כולל הכל. ואז באמת היום כבר הדברים נהיו יותר משוכללים ומפותחים, אז יש חלוקת עבודה, דברים שקשורים לתרבות, אז היום באמת יש גלריה שמטפלים בזה גם באתר, ספורט, הספורט החי. אז כל אירוע חדשותי שקרה בכל תחום שהוא היה באחריותי, וזה היה תקופה של יחסית שקטה מבחינה ביטחונית לפחות, אבל אני כן זוכר את הרקטה הראשונה שנורתה לתל אביב הייתה במשמרת שלי, והתגובה שלי, כאילו, בתוך העיתון לא שומעים את האזעקות, שזה מאוד נחמד. אז כתב התקשר והודיע שהיה ירו רקטה לתל אביב, ואז אני כזה, הייתה לי אז ילדה, הייתה אז בת חצי שנה בערך, היא הייתה עם אבא שלי בבית, הוא שמר עליה כי שני ההורים שלה היו צריכים להיות בעבודה. ואז נתן לי את הדילמה של מי להתקשר קודם. בסופו של דבר, הפעלתי את את כל מי שצריך, ואז פניתי לראות שהכל בסדר בבית. ושם עשיתי איזה שנה וחצי, וברחתי, שמחתי לקבל את ההצעה להיות עורך חדשות החוץ במשך של העיתון, שזה גם, מדבר על חסמים, אז אני אפרט על זה
אשפה, אבל זה שחרר המון. וגם זה תפקיד מאוד כיפי, לפחות נראה לי אז, ואיתו גם התחלתי בתור לערוך עמודים של חדשות חוץ, וזה יותר נחמד להתעסק בצרות של אנשים אחרים. ועשיתי את זה 5.5 שנים, וכנראה שאחרי 4 זה כבר מיצה את עצמו, כי זה תפקיד שיש לו הרבה מאוד פרסטיג' וכאילו לכאורה בונוסים כמו נסיעות לחוץ לארץ ודברים כאלה, אבל לפחות איך שאני עשיתי זה היה מדובר שהייתי מחובר לטלפון 24 שעות ביממה, מלבד כשאני, איזשהו רעיון ספציפי, אין שתי דקות שאני לא מנסיס בטלפון, ולאט לאט זה מקבל 500 מיילים ביום של תקוני חדשות, כל פעם, הבנתי בדיעבד, אבל כל פעם שמישהו עשה משהו מספיק רע ברחבי העולם, אז זו הייתה בעיה שלי. ואז הדרך שלי להתמודד עם זה, שאני גם מדבר עליה עוד מעט, זה היה למצוא את עצמי, כאילו אם אני כבר בטלפון כל הזמן, אז אני אהיה גם בטוויטר, ואז יצרתי לעצמי איזשהו מין אלטר אגו של אסף רונל בטוויטר, שהוא שונה מהעבודה המקצועית שלי. לא תמיד אנשים בחוץ מבינים את ההבדל, וזה אכן עורר כל מיני צרות, אבל שם אני לא התעסקתי בחדשות חוץ בכלל, וכתבתי את דעותיי ועדכוניי על מה שקורה בישראל ופלסטין. וזה היה מאוד סוחף, עשיתי את זה גם כן כשנה. זה גם סיבח אותי בקצת צרות שאני אספר עליהן עוד מעט, אבל אז הציעו לי, שאלו אותי, דיברתי באיזושהי שיחת מסדרון עם מישהי שאמרה לי, סף נמאס לך, אמרתי לה, צודקת, אז אוקיי, מה אתה רוצה לעשות? לא יודע, מדע. ואז להפתעתי הם סמכו לקחת את ההצעה ומינו אותי לכתב המדע, ובשנה האחרונה אני נהייתי אדם אחר, כי קודם כל, כי אני מתעסק בצד הטוב של המין האנושי, באנשים שאולי מצליחים יותר או פחות, אבל הם לא מנסים לקרות ראשים או לגזול לאף אחד כסף, מים, אוכל או שום דבר אחר, אלא רק לפתח ולחשוב על דברים שבתקווה יום אחד יועיל לכולם. קצת כתבתי על עיתונאי אסף רונל, כששואלים אותי מה אני עושה, אז התשובה שלי היא סוג של עיתונאי, בעיקר עכשיו כשאני עוסק במדע, כי אורך החיים והפרספקטיבה של כתב מדע לעומת עיתונאים אחרים היא מאוד מאוד שונה, אפילו מישהו הגדיר את זה לא מזמן כעיתונות חיובית, שזה ז'אנר שכאן בכמה שנים איזה יזם אומר, למה כל העיתונים מדווחים רק על דברים שליליים, למה לא לדווח על דברים חיוביים, ואז הוא פותח אתר לעיתונות חיובית, ואז זה פושט את הרגל אחרי חצי שנה. כי זה, אבל פה יש איזושהי נישה שבה זה אפשרי, לפחות בעיתון הארץ. אני חושב ומאמין שגם כלי תקשורת אחרים, בטח כאלה שמתעסקים בתקשורת דיגיטלית ומנסים למצוא דברים שאנשים יעשו שר בפייסבוק וישלחו לחברים שלהם בוואטסאפ, ולא רק יקראו בשביל לראות את הכותרת וימשיכו הלאה, אז ידיעות על מדע, מדע בסיסי ותגליות והמצאות ופיתוחים, אנשים, יש ביקוש אז, ולפחות בעברית אין כמעט היצע, לצערי. אז זה הסיכום, אני חושב, הקצר של ה-13 שנה שלי בעיתון הארץ. בשנים הראשונות באמת לא היה לי הרבה דילמה, כאילו אני יכול לקרוא את העיתון בתור מישהו ששייך לדסק ולהתעצבן על איך שהם מנסחים דברים, וגם עיתון הארץ זה באמת המקום שהכי קרוב לאידיאולוגיה שלי, לפוליטיקה שלי, למה שאני חושב איך שעיתון צריך להיראות ומה עיתון צריך לעשות בישראל של התקופה הזאת, אבל הוא עדיין אני חושב ששיא הדילמה היה באמת כשהייתי ראש דסק, כשהייתי אחראי לכל הדברים, ויש את המבנה הבסיסי של איך חדשות קורות בישראל, חדשות ביטחוניות, מה שנקרא, חדשות של דברים שבדרך כלל מדווחים על מה שקורה בגדה או בעזה או אפילו בתוך ישראל שקשור לפלסטינים, זה כמעט תמיד דרת כותרת של חדשות ביטחוניות, וזה כמעט תמיד מגיע קודם כל מדובר צה"ל. כל פעם שקורה משהו, אז אתה מקבל הודעה מדובר צה"ל. ובעיתון הארץ, אז לפחות יש את הבנפיט
כאילו את היתרון שאנחנו לא מקבלים את ההודעה מדובר צהל בתור תיאור של מה שקרה, אלא בתור תיאור של איך דובר צהל הציג את זה, אבל עדיין הכותרת היא, כשנתנו לעשות בדיוק את כל מה שאני רואה, את המקסימום שיכולתי לעשות בנסיבות, זה הכותרת היא, דובר צהל טוען שפלסטיני ניסה לדקור חיילים והם ירו בו. המילה טוען, בדרך כלל, אם הייתי כותב אותה בכותרת, זה לא יעבד. כאילו, דובר צהל, כאילו, למה לפקפק בדובר צהל? אבל יש איזשהו פקפוק בסיסי, והמערכת כן מנסה, בניגוד לכלי תקשורת אחרים, שאני רואה איך יוצאת הודעות, וזאת הכותרת, פלסטיני ניסה לדקור ונורא. אנחנו לא יודעים שזה באמת מה שקרה. ויש, בכלי תקשורת שאני עבדתי, וקצת במקומות אחרים, אבל לצערי הרבה פחות ממה שצריך, ניסיון לבדוק בדיעבד על מה באמת קרה ולשמוע דיווחים של דעות אחרות, ויש ארגונים אזרחיים שהם עוזרים לכלי התקשורת לעשות את זה, חלקם בצורה יותר מוצלחת, חלקם בצורה פחות מוצלחת, אבל קודם כל בדיווח חדשות של הדברים שכאילו, שהם לכאורה הכי משמעותיים, קראתי את סבר העביר לי את המסמך התענות שלו מול נטילות מלחמה, דברים שבהם הדילמות הכי ברורות, אז המקור הידע הראשוני הוא דובר צהל, ולכן גם הידיעות נראות ככה, ואז שולחים, הדפוס, אוקיי, הכתב הביטחוני מעביר את הדעת דוץ, לפעמים הוא מאבד אותה מעט, דובר צהל מודיע כי ככה וככה, ואז מפעילים את הכתב לענייני פלסטינים, שיש כמובן רק אחד כזה, שהוא אחראי... לכל מקום שבעצם מדברים ערבית, זה תחום האחריות שלו, שזה פלסטינים בתוך ישראל, פלסטינים בגנה, פלסטינים בעזה, ובעצם כל מדינות ערב, הם לכאורה בתחום אחריותו של כתב אחד מאוד מוכשר ומאוד אנרגטי, אבל כמה יכול להגיע, ואז הוא מתחיל להעביר עדויות ראייה של פלסטינים מהשטח. אבל הידיעה היא בסופו של דבר, יש לך דעת דובר צהל, שהיא לכאורה, מרבית הקוראים קוראים אותה כמשהו... סמכותי ומדויק, ויש לך עדויות ראייה של פלסטינים שהוא בעצם עמד בחק של 20 מטר מהחיילים והחזיק סכין ביד, לא התקדם לשום מקום והם ירו בו. אבל זה עדות, גם כשאתה עושה את המיטב יכולתך להציג את התמונה המאוזנת, להציג את התמונה המלאה, עדיין יש לך הודעה של גוף ארטילאי שכולנו רגילים שהוא מאכיל אותנו ב... במאי המציאות, מול עדויות ראייה שהם בדרך כלל גם בעילום שם או שם פרטי של מי שאנחנו לא יודעים, שהם תמיד גם של פלסטינים, שעבור הקורא הישראלי זה של האחר, גם אם זה לא האויב, אז כבר מקבל פחות אמינות. אבל זה התפקיד שלי היה להתיר את הידיעות האלה, כי אין מה לעשות. וגם הטרמינולוגיה, השימוש בטרמינולוגיה של המילה מחבל, שאני... ניסיתי בשנה וחצי, שנה וחצי שניתי שם, זה היה לפני, באמת התקופה יחסית רגועה, אבל עדיין קרו אירועים. פלסטיני עשה משהו שדובר צהל הגדיר כתקיפה כלפי ישראלים, אזרחים או חיילים, אז הוא מיד בכותרת, זה מחבל עשה א' ב' ג'. ניסיונות לכתוב פלסטיני, דקר, פלסטין, לא עובד. זאת אומרת, זה עובד, כשאני במשמרת הזה, לפעמים זה היה בכותרת, לפעמים תמרמרו על זה יותר או פחות. ואז היה דיון ארוך שהתנהל גם בתוך העיתון, שהמשיך גם אחרי שאני עברתי לתפקידים רחוקים יותר, בעיקר סביב האינתיפאדת הדקירות, כפי שהם אוהבים לקרוא לזה, של מתי זה... תוקף, דוקר או מחבל. מתי משתמשים באיזו מילה לתאר את האירוע. ועד הייתה איזושהי מין החלטה ש... כאילו, היא באה מכוונות טובות, אני מניח, שאם זה כלפי חיילים, אז זה לא מחבל, אבל זה כן פיגוע. לא ההחלטה שהתקבלה. כי לכאורה... פעולות נגד... צבא אינן, לא יודע, מוגדרות כמחבל, אבל אז כל פעם שיש אזרחים שהותקפו, אז זה מחבל. וגם אם זה ילדה בת 14 עם מספריים, שבעצם אחרי שראינו את הוידאו, ראינו שמישהו ירה לה מטווח קצר בחזה, אחרי שכבר הייתה על הרצפה. היא גם קיבלה את הכותרת, מחבלת, שתי מחבלות ניסו לדקור אזרחים ליד שוק מחנה יהודה בירושלים.
וזה היה כותרת באתר, שבאתר החדשות של עיתון הארץ, זה העיתון השמאלני, העיתון המאוזן, העיתון שמנסה להציג את התמונה המלאה, העיתון שמנסה להציג את התמונה של הפלסטינים. אז נכון, כשיצא הוידאו של השוטר המתנדב, אחרי שהם כבר נורו, שהם שוכבות על הרצפה, ואחת מנסה לקום, ואז הוא מתקרב אליהן מהאקדח שלו ויורה בשתיהן מטווח קצר, אז טווחנו על זה, ואז כאילו פתאום כבר, בכותרת, לא בכך תמיד דיברו על מחבלות, אבל א', זה, היה, זה כבר הפולו של הפולו, אז נכון, אולי זה, יותר אנשים קראו את זה, כי יש לך וידאו של... וידאו הריגיים, זה אולי השם הכי... אפשר לחורש שמות יותר חריפים למה שקרה שם. אגב, הוא לא עמד לדין, השוטר הזה שאני... עכשיו, פריים לא יוצא לי מהראש. אבל זה חלק מהדילמות שאני... של השפה שבה אנחנו משתמשים בתקשורת הישראלית לתיאור דברים שקשורים לסכסוך הישראלי-פלסטיני, שהיא גם במקומות שבאמת מנסים לעשות את מיטב המאמצים להציג את התמונה הכי מאוזנת והכי מביטה בפרספקטיבה של שני הצדדים. גם אז אני, לי היה מאוד קשה עם בחירת חלק מהמילים. בחלק מהמקרים, לא תמיד, ברמות רגישות שונות. היו מקרים, גם כשכבר הייתי עורך חדשות החוץ, הייתי שולח הודעה לראש דסק במשמרת או לראש מערכת חדשות, אמרו, תשמע, זה ילד בן 15. למה מציגים את זה כ... ולפעמים זה עזר, לפעמים תתקחו איתי, לפעמים זה לא עזר. ואז עברתי לחדשות חוץ, ואז גם בחדשות חוץ היו פיגועים, היו מחבלים. שם זה גם לכאורה דילמה הרבה יותר קלה. פעילי דאעש, שרצים ברחובות פריז ויורים ומתפוצצים. מה הבעיה לקרוא להם מחבלים? כפות של דאעש תמיד הוגדרו כטרור, גם כשאני הייתי עורך חוץ, תמיד הוגדרו כ... באותן מילים שהן בעייתיות בתקשורת הישראלית, אבל לכאורה זה יותר רחוק, זה יותר קל. אבל זה עדיין אותו לצבוע את העולם לפי טובים ורעים, ולא לנסות להתעסק במינים שמאחורי זה. אבל... ואז התחיל החצי השני של העיסוק שלי במה מותר ומה אסור לעיתונאי להגיד ולעשות בישראל ובתקשורת הישראלית, שזה כמו, התחלתי להתעסק, לצייץ יותר ויותר בטוויטר באנגלית, כי הרגשתי שיש, שאין שום עיתונאי ישראלי שמנסה להוציא החוצה, כאילו, יש המון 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 בתקשורת החברתית דוברים פלסטינים שמנסים להציג את מה שקורה בסכסוך דרך העיניים של הפלסטינים. יש המון המון עיתונאים ישראלים שהם יותר ופחות בתקשורת המיינסטרים, כאילו, התפתחה תקשורת אלטרנטיבית די ענפה גם בעברית וגם באנגלית בישראל, אבל זה עדיין לא תקשורת מרכזית, תמיד זה 972 וכל מיני גופים שעושים עבודה מרשימה מאוד במשאבים המוגבלים, אבל בסופו של דבר הם לא כלי תקשורת מיינסטרימי. ורציתי גם כאילו שישמעו את הקול שלי, שהוא, אני יודע שהוא די שונה ממה שרוב הישראלים חושבים ומה שרוב העיתונאים הישראלים חושבים, ושבעברית זה לא כל כך רלוונטי, כי זה סתם להתווכח, לריב עם אנשים, אז הייתי רב עם אנשים בעברית, אבל הייתי מדווח את נקודת המבט שלי על הסכסוך הישראלי-פלסטיני ודברים שקשורים אליו באנגלית. וממש חסתי לזה עמוק, כאילו הייתי מבלה, בכל מקרה, מול הטלפון או המחשב, בדרך כלל פשוט עבדתי מהטלפון כ-10-12 שעות ביום, ותוך כדי העבודה על נעקוב אחרי מה שקורה בעולם ולדווח, לדאוג שבעיקר להפעיל אנשים אחרים שיכתבו, יערכו, ואז לעבור אחרי מה שהם עושים, אז הייתי פשוט עוקב אחרי מה שקורה פה בדרך הטוויטר, כל מה שאנשים מצייצים בעברית, ומתווך את זה לעולם. זה הפך אותי כאילו לראשונה שמישהו בכלל ידע מי אני, למרות שהייתי עורך החוץ של עיתון הארץ כבר 4 שנים, וזה הפך אותי למטרה להרבה מאוד חוסר שביעות רצון של אנשים אחרים בישראל, שנמצאים ברשת החברתית הזאת ונחשפים אליה, וגם לפעמים היו מוציאים דברים שצייצתי
ושמים אותם בפייסבוק, ואז לפעמים אני אשליט את התחביב האלה, ואני כבר לא עושה את זה, לחפש את השם שלי בפייסבוק, כי אני לא עוקב ומתויג ויודע, וגם אני מאוד מקפיד שהחשבון פייסבוק שלי יהיה לחברים בלבד, עם תנועות של משפחה, שום קשר לפוליטיקה או עבודה, ולראות איך כל מיני אנשים מאחלים לי מיטות שונות ומשונות במגוון דרכים, בדרך כלל הם מאחלים לי שתהיה בידי פלסטינים, בגלל שכאילו אני לכאורה בעד הפלסטינים, אז שמגיע לי שהפלסטינים יראו לי מי הם באמת. ופה זה עוד משהו שייחודי לעיתון הארץ, ששונה מכלי תקשורת אחרים, כולם הולכים, זה... מכלי תקשורת אחרים בישראל, וגם לצורך העניין במקומות רבים בעולם, שיש חופש מוחלט לעיתונאים, לעובדי עיתון הארץ, לכתוב מה שהם רוצים מחוץ לעיתון, בתקשורת חברתית, בכל צורה וכל דרך שהיא, לכאורה עד בלי גבול. כשיש כמה סייגים שהם אחד מהם זה, אתה לא יכול לכתוב על תחום העיסוק שלך, דברים שמנוגדים למה ש... לדוגמה, זה עלה בגלל שעמוס שוקן המול התווכח בטוויטר עם אנשים על איזשהו כתב של עיתון אחר, כלכלי כזה או אחר, אני לא זוכר איזה, ששלח כתבה לעיתון שלו, למערכת, הם פרסמו את הכתבה, אבל הורידו את הפסקה האחרונה כי היא לא עמדה בקנה מידה העריכתי או הערכי, או תראה לי מושג מה היה כתוב בפסקה הזאת, של אותו כלי תקשורת. ואז העיתונאי הלך ופרסם את הטקסט המלא בפייסבוק, כולל הפסקה הזאת. ופה, אז המול שלי אמר שזה גבול שאתה לא יכול לעבור, כי אתה צריך לשמור על איזושהי הפרדה בין הדברים שאתה כותב לעיתון ואתה באמת מייצג את העיתון, לבין דברים שאתה כותב את דעתך על כל מה שאתה רוצה בעולם. אז, ואני באמת בחנתי את הגבולות של הדבר הזה עד תום. אפילו פגשתי את גדעון לוי מתישהו באיזשהו אירוע, אחרי שהניו יורק טיימס, שזה כלי תקשורת שלגמרי אני מסכים עם הטענה שלו שהוא כלי תקשורת הטוב בעולם, שבאמת מייצר היום ואז עיתונות מובילה ותחומה כמעט בכל דבר, אבל הם פרסמו לפני כמה שנים, שנתיים שלוש, ספר הוראות לעיתונאים מאוד מאוד ארוך, לכתבים שלהם, שאוסר עליהם להביע שום דעה שהיא ברשתות חברתיות בכלל, בגלל שזה פוגע בעיתון. בגלל שבעידן טראמפ, כל פעם שמישהו שיש לו קשר כלשהו לניו יורק טיימס כותב משהו שזה, שמישהו בארצות הברית לא מרוצה ממנו, אז העיתון עצמו מותקף על הדבר הזה, ובאופן מאוד מאוד מסיבי, ויש איזה ציטוט של עורך הניו יורק טיימס שמספר שהוא בילה 70% מזמנו בלענות לקוראים על מה שהכתבים שלו כתבו ברשתות חברתיות, שזה באמת בזבוז זמן קצת טיפשי. ואז פגשתי את גדעון לוי באיזשהו אירוע, והוא אמר לי, כן, בדיוק דיברתי עם שוקן, המול, עליך, אני כזה, באמת, למה אתם מדברים עליי? מה עשיתי הפעם? ואז שוקן אמר, כן, היה את הגיידבוק של ניו יורק טיימס למה אסור ומה מותר לתרבות שתות רבתיות, ושוקן הסביר לי שהוא ממש לא מאמין בזה, והוא חושב שכל עיתונאי יכול לכתוב כל מה שהוא רוצה, כל עוד ברור שזה נפרד מהעבודה שלו בעיתון, והוא אפילו נותן לאסף רונל לכתוב את כל מה שהוא רוצה. איש זה אני. כי אני באמת בוחן את הגבולות בשימוש בכל מיני טרמינולוגיות שאני יודע, אגב, אני גם עושה אותן בגלל שאני יודע, זה גם סוג של הדרך שלי להתמודד עם התסכולים שלי, של לקרוא יום-יום את התקשורת הישראלית, איך היא מדווחת על החיים שלנו פה ועל הדברים הנוראים שקורים מסביב, וההרגשה שלי שקולות אחרים לא נשמעים, אז לפעמים אני עושה פרובוקציות בשביל להרגיז, כי ככה זה עובד ברשתות חברתיות, אתה מרגיז, אתה מקבל תשומת לב, שמים לך לב יותר, ואז אולי גם המסר יכול להגיע למקומות אחרים. זאת התיאוריה, אפשר להתווכח עליה כמה היא טובה או רעה. אתה יכול לתת שנה, כאילו, כשהתחלת לבטא את עצמך בטוויטר? בערך ב-2015, 16-17, השיא היה ביום לפני שנה וחודשיים, ביום ה... מעבר השגרירות האמריקאית לישראל, שזה היה גם יום הנכבה, שזה היה יום מאוד מאוד דרמטי, שאני ביליתי את כל היום בעצם בטוויטר לדווח לייב בלוגינג, לייב טוויטינג של כל מה ששמעתי שקורה בירושלים. בכל ירושלים, בעזה בעיקר, כי ירושלים לא עניינה, כאילו היה כמה
בעובדה שנהרגו שם 62 בני אדם, 62 בני אדם נהרגו. אני חושב שהיו לי שם איזה כ-400 טיוצים באותו יום. 15 במאי 2018 נקבע התאריך שבו השגרירות האמריקאית תעבור מתל אביב לירושלים. זה גם היה השיא של אירועי השיבה בעזה, אחרי חודש וחצי שהתחיל ביום האדמה, חודש וחצי לפני כן, הפגנות שבועיות, שמספר ההרוגים בהם היה של אנשים שהתקרבו לגדר, או לא תמיד, או גם ברחו מהגדר, תלוי אם היה וידאו או לא. כשאין וידאו, אז לפי דובר צהל התנפלו על הגדר. כשיש וידאו, אם פתאום רואים שבעצם הם רצו לכיוון ההפוך, אבל זה, אז שמספר ההרוגים בהפגנות השבועיות ביום שישי סביב הגדר בעזה נע בין 5-40, אם אני לא טועה, בכל יום שישי, ואז הגיע הרגע השיא, שתוכנה ההפגנה הגדולה ביותר לכבוד יום הנכבה. אני לא יודע אם קראו לזה מיליון, אבל זה היה הפגנת יום הנכבה של צעדות השיבה. לא היה שם מיליון איש, היה שם עשרות אלפים רבים, לקראת 100,000. 62 אנשים נהרגו, פלסטינים, נהרגו סביב הגדר במהומות. חיילת אחת נפצעה קל מאבן, ועוד אזרח גם כן, לא ברור בכלל אם זה לא היה איזה מין רימון עשן שפשוט פגע בכיוון הלא נכון. יכול להיות שהמספר ירד רק על 58, בערב הכותרת הייתה 62, יכול להיות שהייתה שם ספירה כפולה, ובאמת הצטמצמו אחר כך, אני לא זוכר, בדקתי, אבל ברח לי מספר הסופי. ואז בערב היה בכיכר רבין חגיגה גדולה של כל הישראלים, שחגגו את הניצחון של נטע ברזילי באירוויזיון. זה היה מין יום מאוד מאוד סמלי. באמת אני ביליתי את היום בטוויטר, ובאמת כאילו, האנשים שעושים תקשורת אינטרנט נורא נהנים גם מהיכולת שלך לקבל פידבק חיובי על כמה קוראים אותך, לא תמיד הם אוהבים את מה שקוראים אותך, אבל אתה יכול לדעת. ובטוויטר זה ממש נראה לך מספר האנשים שנחשפו לטיוצים שלך, ובאותו יום היה לי יותר מ3 מיליון. וואו. באנגלית, בעברית אתה לא מגיע למספרים כאלה. כאילו, כי אין פשוט אנשים, אין מספיק אנשים שבטוויטר כדי להגיע למספרים האלה, גם אם כל האנשים שבטוויטר יקראו את המציאות שלך 3 פעמים, אתה לא תגיע למספרים האלה. וזה היה מאוד, אבל אגב, זה לא שינה שום דבר, חוץ מזה שהרגשתי שאני... הרגשתי שאני לא ישבתי חסר עונים ולא עושה שום דבר ואדיש או מיואש מהמצב, ואני לפחות מנסה להשמיע קול אחר שלי על מה שקורה פה, ופה לא רחוק, אבל עדיין פה, הכל פה. אני חושב שיש מקומות שבהם יש צנזורה, אבל בעיקר קודם כל יש את התרבות הארגונית, שגם בעיתון הארץ, התרבות הארגונית, יש כללים, יש שפה, יש טרמינולוגיה, יש מילים שמשתמשים בהן, יש מילים שלא משתמשים בהן. ואתה יודע, אתה יכול לנסות לבחון את הגבולות, אפשר להתווכח גם, יש דיון, הדיון מתנהל, שוב, הדיון על לגבי לשמש במילה מחבל דוקר, זה דיון שהתנהל בעיתון הארץ הרבה מאוד זמן, התקבלה איזושהי החלטה, החלטה השתנתה, החלטה השתנתה שוב, ואז באו עורכים חדשים ולא בדיוק ידעו את החלטה, ואז זה מתחיל מחדש, כי כולם באים מתוך זה שזה מגיע לעיתון הארץ, אז כמעט כולם למדו שיש מחבלים וזהו. ואז יש טיפה יותר מורכבות, אבל עדיין בסגרת הכללים של העיתון, של מה שמותר לך ומה שאסור לך. אני, למרות הדימוי העצמי שלי כמורד, אני בסופו של דבר מאוד מציית לכללים כשהם ברורים, ואני לא בחנתי. לא קרה שהתקשרו אליי מלמעלה ואמרו, למה השתמשת במילה הזאת ולא אחרת בכותרת? וגם יש משהו שכן נגיד קרה, זה כל מיני ידיעות שברור לי שהן כאילו הן מעניינות רק אם אתה מסתכל בתוך הפרספקטיבה של המיליטריזם הישראלי ופתאום אני כאילו, אוקיי, מינו עוד 3 תתי אלופים, יש דעה, כתב והעביר, זה מאוד חשוב. אוקיי, אני אגיע לזה מתישהו, ואז אתם יכולים, למה לא העלית את הידיעה על תתי אלופים? אוקיי, כי זה לא עניין אותי, כי היו דברים יותר חשובים. בסדר, בסופו של דבר זה עלה, מישהו טיפל בזה וזה התפרסם במקום כזה או אחר. יש לכל, אני מניח, לכל כלי תקשורת יש את הכללים האלה, ואפשר למצוא, בדוגמה שלי, יש מקום להשמיע את הכל ולהתווכח. זה לא רוב לא עוזר, זה גדול מכל עיתונאי ספציפי, מכל אדם ספציפי במערכות האלה. ובאמת היה לי גם מזל להיות במקום שיחסית
היה לי קל איתו, כי רוב הזמן זה לא הפריע לי כל כך. רוב הזמן זה לא היו דברים ש... וגם כאילו זה נובע לרגישויות שלי. אני משער שאנשים שבאים, נגיד, מתוך תודעה של כמה שעיתון הארץ הוא גוף אליטיסטי ואשכנזי, שיצר איזשהו שיח שמדבר... שמאלני, כן. אבל כאילו לכאורה, אני מדבר... מדבר רק שמאלנים, בוא נניח שאני מדבר רק על תקשורת שמאלנים, מראש אנשים מגיעים לארץ, הם כנראה שמאלנים, כי אחרת הם היו... וכן, שיח גברי אשכנזי עשיר, ואז פתאום הייתי יותר רגיש לדברים, כאילו אם הייתי, זה היה כאילו משהו שמלווה אותי יותר, הייתי יותר רגיש לניואנסים, לניסוחים, לגבי איך מתייחסים לדברים שונים שיכולים להיות, שהם רגישים או מנוסחים בצורה שהיא מוטה כלפי הפריזמה, והיום אולי גם הייתי עושה דברים אחרת ממה שאני עשיתי אז, כי אני יותר מודע, אבל פשוט לא ראיתי ולא ידעתי את זה. ויכול להיות שזה היה יותר מפריע, כאילו, באמת יש אנשים שאומרים לי שלא יכולים לקרוא את העיתון שלי בגלל השיח הגברי האשכנזי הזה, שהוא באמת יכול להיות בלתי נסבל, אבל לי זה... בגלל שהייתי עיוור לזה, אני עדיין עיוור לזה הרבה מאוד פעמים. אבל בדברים שאני כן יותר רגיש להם, שיותר העסיקו אותי, אז... אנחנו... זה כלי של תקשורת ציוני, ותמיד הנרטיב הוא של ה... אני מנסה לא להישמע קיצוני מדי בניסוח שלי הזה עכשיו. הנרטיב שלי הוא... הנרטיב של העיתון הוא תמיד... מתוך הפריזמה הזאת, שהיא פריזמה של, לפחות שיש, שזה יכול להיות צודק. אז יש כללים ואפשר לבחון אותם, הם לא, ואפשר גם לדעת מראש, כי אני יודע שמראש, אני לא הייתי יכול לעשות. אני יכול להיות כתב מדע בכל מקום, כי אין בעיה באמת, רק אם צריכים שיהיה להם עניין, ואין עניין לצערנו בהרבה כלי תקשורת במדע, אבל כל הדברים האחרים שאני עשיתי, לא הייתי יכול לעשות מקומות אחרים. לא בחדשות פנים בוודאי, וגם לא בחדשות חוץ, כי גם שם יש תמיד את ה... כאילו זה רחוק, זה פחות קשור, אבל למה להתעסק במה שקורה בבוצואנה? למה לכתוב שוב פעם על תימן? את מי זה מעניין? אגב, באמת זה לא מעניין את הקוראים, כי כאילו... זה גם עוד גורם שמשפיע, זה חסם אולי אחד הגדולים ביותר בעצם. החוסר העניין של הקוראים היום בסיפורים, זה מה שמונע מאיתנו לכתוב על דברים, להתעסק בהם. גם, אז אוקיי, אז בעיתון הארץ, הסכסוך הישראלי פלסטיני חשוב, גם שהם יודעים שאף אחד לא יקרא את הכתבות, הם יעשו אותן בכל זאת, בגלל שזה חלק מהאתוס שלנו. אבל במקומות אחרים, תימן זה פחות באתוס. אבל תימן זה באמת המקום הנורא ביותר בעולם היום. יש שם, כמות הפשעי מלחמה שנעשים שם מדי יום, מתחרה ב... תקופות אפלות בהיסטוריה, כמות הילדים שמתים מרעב, כאילו, התמונות שיוצאות משם כל יום, אני עדיין, עוד משהו שהיה נורא נחמד שעברתי לעסוק במדע, שהפסקתי לראות תמונות של ילדים מתים. ממליץ לכם, לא חוויה, כאילו, באופן יומיומי לראות עוד תמונות של ילדים מתים במשך 5 שנים, זה גם כאן הכיר מאוד את מצב רוחי. אז בחלק ניכר מהם היו מתימן, ופשוט לא מעניין את האורחים, אני כאילו עורך החוץ, נכתוב עוד פעם לתימן, אבל מה יש לך לכתוב? שיש שם רעב? אנחנו יודעים שיש שם רעב. כתבנו את זה לפני חודש, כתבנו את זה לפני חודשיים. לכאורה, אם היו נותנים לי לעשות מה שאני רוצה, הייתי כותב בתור עורך החוץ, הייתי כותב על תימן כל יום. אין דבר כזה, לא יכול שקורה משהו כזה, ועוד לא כזה רחוק, וזה באמת, וזה קורה בשילוב של אדישות ונבזות ורוע וגיאופוליטיקה מסריחה במיוחד, ו... אז צריך לכתוב על זה כל יום, אבל אין שום סיכוי שלכתוב על זה כל יום, כי זה פשוט לא מעניין אף אחד. והסכסוך הישראלי-פלסטיני, בכלי תקשורת אחרים, הם מתעסקים עם זה גם כי זה לא מתאים להם, גם זה, אבל גם כי זה לא מעניין את הקוראים שלהם. ובארץ, אז לפחות, אוקיי, והארץ, וגם את קוראי הארץ, זה מעניין, רשמית. כאילו, אתה שואל את ה... עושה סקרים בין קרב הקוראים, קבוצות מיקוד וכן הלאה, למה אתם קוראים הארץ, למה אתם אוהבים הארץ? אז הם מסבירים שהם עושים את זה בגלל חדשות החוץ, בגלל המדע ובגלל הסיקור של הסכסוך. בפועל, מה שהם קוראים זה מאמרי דעה, כי הם עסוקים בלהתווכח עם עצמם בתוך השיח הזה של זה, שהם קוראים עוד ועוד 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 מאמרי דעה, אבל הם רוצים לחשוב שהעיתון שהם קוראים הוא זה שכותב על הדברים האלה. צריך שיהיה את הכותרות. צריך שקורה משהו בגדה שמישהו נפצע נורא, בית נהרס זה, אז כאילו, צריך שתהיה את הכותרת בעיתון הארץ כדי שזה יהיה העיתון שלנו, אבל בפועל לא קוראים את זה.
רק את המקרה קיצון הם קוראים, רק כשיש וידאו מזעזע הם קוראים, וגם עדיין הרבה פחות מכל שטות שאני יכול לעשות על קנגרו. לא, זה לא מעניין אותה. הם רוצים לראות, אולי לראות את הכותרת. אבל הם לא ילחצו, ואז זה גם מוריד את הסיכוי שיכתבו על זה. אז שוב, ביטון הארץ באמת יוצא דופן בזה שכותבים על הסכסוך ישראלי-פלסטין, למרות שזה לא מעניין, למרות שזה לא מביא טראפיק, למרות שכאילו, לכאורה זה מנוגד לזה, אבל כאילו צריך, כי זה חלק מהדימוי העצמי של העיתון, זה חלק ממשהו מוכר לקוראים שלו, זה חלק מהמוצר. ודווקא בחדשות חוץ, אז גם, עדיין, נכון, צריך לכתוב על תימן, אבל זה לא עובד, זה פחות משכנע, זה צריך שיהיה חדשות חוץ, אבל זה לא נורא שעכשיו מתעסקים בעיקר בטראמפ, וטראמפ, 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 וטראמפ. כאילו, בסדר, קוראים על טראמפ, כותרת עם טראמפ, אנשים יקראו, לא משנה שזה לא קשור אליו. ההטיות של הסיקור היומיומי של הסכסוך, פחות מושפעות מהצנזורה, כי דובר צהל לא, הצנזורה, ולא, הם לא יצנזרו לך את המילה דוקר ויחליפו את זה למחבל, זה הבחירה של המערכת. אני חושב שהמקום של הצנזורה בתקשורת הישראלית הוא מאוד מאוד משמעותי, גם בסיפורים שמראש לא נוגעים בהם, שהם בעיקר סיפורים, באמת סחר בנשק. סחר בנשק, ישראל היא אחת ממדינות הגדולות בעולם בסחר בנשק. ולא רק בנשק ודברים שמשמשים בלפגוע באנשים אחרים, באנשים. נשק, מעקב, נשקי סייבר וכן הלאה. מוכרים להרבה מאוד מקומות בעולם, ויש, והכל, יש הרבה מאוד כתבים, גם שכאילו כאלה שבאים כוונות טובות, שיודעים שמראש אין טעם לנסות בכלל לדווח על עוד עסקה של מכירת עוד איקס רובי תבור לעוד דיקטטור מזעזע, או לפי הכלים של צנזורה, מה שיוצא בכלי תקשורת זר, אנחנו יכולים לדווח מה שהוא דיווח עליו, לא משנה, ואז זה לא כפוף לצנזורה, כי אנחנו בעצם מדווחים על משהו שהוא בחוץ. מה זה? לפי פרסומים זרים זה כאילו הcatch phrase בעיקר לגרעין, אבל כאילו כן, זה ההיגיון שמאחורי זה. כל עוד זה דווח בחוץ לארץ, אנחנו יכולים לצטט אותם. למרות שגם זה נשלח על צנזורה, פשוט הם לא יכולים למחוק כל עוד זה מוגדר תחת זה. לפעמים שואלים, רגע, תראו לנו את המקור, איפה זה היה כתוב, ואז שולחים להם את הדוח של עוד ארגון בינלאומי. אז סחר בנשק, מכירת נשק למקומות שאסור למכור להם נשק, שזה לא מסורים למכור נשק, לא מקבל מספיק מקום בתקשורת הישראלית, גם בגלל הצנזורה. ענייני מבצעים מעבר לגבול, שכאילו יכולים אולי להיות מעניינים, גם יכולים לקרות בין דברים רעים, אין לנו מושג, זה לא, בחיים לא התקרב לעבור צנזורה, גם הכתבים שיודעים מה קורה, הם לא ידווחו לנו כי אין שום טעם. רק אם זה יסתבך ועמוד שם לחמש עתית, אז פתאום זה יצא, אחרת אין שום סיכוי שאנחנו נשמע על זה, כי מראש אין טעם להתקרב לזה בכלל. הייתה לי שיחה שלשום עם לי ארון, הכתבת הרווחה של העיתון, שהיא בחורה בת 24, מרשימה, מכונה לא נתפסת בכלל של אמביציה וכישרון, והיא כבר עכשיו שינתה דברים. כל הדיבור הזה שעל עוד פועל נפל, העובדה שיש לראשונה עיסוק תקשורתי וממשלתי בהזנחה החמורה של חיי פועלי בניין בישראל, היא עשתה את זה. זה יוזמה שלה. אוקיי, אבל אם היא לא הייתה עושה את זה, זה לא היה קורה. הצטרפו אחר כך. אבל כן. הדיווחים בתקשורת הישראלית התחילו שם. במייסטרים. היו פעילים, ודאי, קו לא עובד, הרבה מאוד אנשים טובים שנאבקו בזה. העובדה שזה היה בכותרת הראשית של הארץ שוב ושוב, העובדה שכל פועל, הרעיון של לדווח על זה שכל פועל שפועלי בעניין מתים, או נפצעים, שהיום כבר זה מופיע במהדורות בגלי צהל. זה כאילו, היום כשפועל נופל מפיגום, אז בגלי צהל נופלים על זה. לפני 3 שנים אף אחד לא מדווח על פועלים שנפצעים בתאונות בנייה. זה דוגמה אחת. אבל בהקשר לצוף העניין שלנו. אז בסכסוך, הבעיה היא שזה באמת מקרי, שזה גדול מדי, זה חזק מדי. אפשר לעשות את הדברים הקטנים, אפשר דיווחים של חשיפות, שהן בדרך כלל באמת נעשות בשיתוף פעולה עם גופים אזרחיים, בצלם וכן הלאה, שמביאים את חומרי גלם, ואז מקבלים את הבמה. הדברים האלה יכולים לגרום לזה שחייל יעמוד לדין, שמפקד יודח, לרוב לא, ברבית המקרים זה בסופו של דבר כל המשיכים, קרייר הצבאי שלהם נהדר עוד גולגולת, יכולים לחרות על הקנה והכל טוב ויפה. היו מקרים שזה קרה, ואז כאילו מתי זה קרה, נגיד אלאור עזריה, המקרה הגדול ביותר, בסופו של דבר זה קרה גם בגלל הרבה סיבות שעיתון הארץ היה
איברלן, שזה בחרו אותה באותה זירה אחרי שכמה וכמה פלסטינים נורו בראש בעודם מבוססים בדמם על הרצפה במסגרת וידוע וריגה, כי ככה זה היה מקובל בחברון בתקופה של אלאור אזר שירת שם. פשוט זה לא צולם בווידאו, ואם זה כן צולם בווידאו אז הגופה בדיוק הייתה מחוץ לפריים, רק ראו את החייל יורה וכן הלאה וכן הלאה. או לפחות זה לא צולם בווידאו שיצא החוצה, מצלמות של צהל יש, אבל יש שם מספיק רישות של מצלמות, אבל לא היה תחקירן האמיץ של בצלם שהעיז לצלם את התקרית ולהעביר את זה הלאה, ואז הוצאת הדבר הזה הביאה לכך ש... א', זה הביאה לכך שנער, שבחור צעיר מרמלה ישב בכלא 8 חודשים, וזה הביא לכך שהיה דיון מחודש בין עולי פתיחה באש בתקריות כאלה, ושבאמת תקופה מסוימת מספר התקריות, אני עקבתי על זה מאוד מאוד טוב, מספר התקריות שנגמרו במות המחבל הצטמצם באופן משמעותי בעקבות ההוראות החדשות, כי היה את החשיפה של העובדה שהם יורים להם בראש כשהם על הרצפה, ואז הפסיקו לראות להם בראש לפחות כשהם על הרצפה. עדיין ריססו אותם בחמישה כדורים, גם כשיש בדרכם הם מחסום בטון, ויש, והוא לא מתקרב לאף אחד, אבל לפחות הפסיקו לראות להם על הרצפה, ולכן יותר פלסטינים יצאו מהתקריות האלה חיים. בעקבות הדיווח של כלי תקשורת ישראלים, לא רק עיתון הארץ, אבל כלי תקשורת ישראלים, בעקבות הוידאו המאוד מאוד קיצוני שצולם על ידי תחקירן של בצלם, והוא עבר אלינו. זה יכול לקרות, אבל זה תמיד במקרים הקטנים. להרגיש שנעשה איזשהו שינוי מהותי, משמעותי, בזכות בהתייחסות לסכסוך בציבור הישראלי, בזכות השקרות עיתון הארץ. בכל מקרה, גם כאילו האנשים שקוראים את הדברים האלה, מאלה שמראש... כאילו, זה לא מגיע, זה לא מגיע, זה לא יגיע, זה יכול להגיע, זה יכול להגיע, נגיד, בפרקליטות קוראים עיתון הארץ. כשצריך להשפיע על הפרקליטות, לקבל איזושהי החלטה, מספיק פרסום מעיתון הארץ, מספיק זה, יכולים לעשות איזשהו להשפיע, לא לשנות. במשרד מבקר המדינה קוראים מעיתון הארץ. וכן הלאה, כאילו במוקדי כוח אחרים במדינה, אנשים עם יכולת להשפיע על קבלת ההחלטות, קוראים עיתונים ומושפעים מה שהם קוראים בעיתונים, והדיווח יכול להביא לזה, אבל זה לא יעשה איזשהו שינוי תודעתי בחברה כולה, זה יעשה שינויים נקודתיים של במקרי קיצון החמורים ביותר, וגם כאלה שיש לך את התיעוד המספיק דרמטי בשביל שזה יתפוס, אחרת פשוט יתנפנפו את זה מתחת לשטיח כמו שעושים את הכל. באופן יומיומי, היום שמחתנו יש פחות תקריות, אבל זה פחות קורה. בימים שכאילו הייתי קורא איזשהו סיפור מזעזע במיוחד, הייתי מוצא איזושהי סיבה לכתוב המשטר הציוני, זיינסט רג'ים, בטוויטר, שזה, רק אתה כותב את צמד המילים האלה, שישראלי כותב את צמד המילים האלה, מיד כאילו אתה מקבל רצף קללות ואיחולי מוות, לא משנה מה התוכן של שאר הציוץ, בגלל שזה משפט שמאוד מאוד מזוהה בין הישראלים עם, נגיד, עם דברים, עם טרמינולוגיה איראנית. למרות שבסופו של דבר זה תיאור למשטר והוא ציוני. אבל זה בדיוק הדוגמה ההפוכה. של להשתמש בדברים לא בשביל למצוא פתרונות, אלא כי אני רוצה, כי לפעמים אני עצבני, אז אני רוצה להוציא את זה הלאה. כבר לא כותבים רצח על כבוד המשפחה בכלי תקשורת ישראלים. בתו ידיעתי. זה הטרמינולוגיה... עצם השימוש במילה כבוד וכן הלאה, אפשר, כאילו, הבעייתיות של השימוש בספציפי הזה הובנה. האם יש יותר תשומת לב היום לרצח נשים בידי גברים מסיבות מגדריות? יש תנועה חברתית שמנסה לעורר את התודעה, ויש כלי תקשורת שמשתפים מזה פעולה, וזה עוזר. עיתונאי אחד, אם יש לך את המזל ואתה בנקודת מפתח, אתה יכול... שוב, באמת הפועל בניין, אוקיי, זה לא היה רק לי, אבל היא תפסה את זה ראשונה, לפני כולם, והיא חפרה על זה, ושכנעה את כולנו, את כל המערכת שזה חשוב. ואז כאילו, אז יש איזשהו שינוי בדרך שבה מסקרים את הדבר, ואז זה יכול להוביל לשינוי אמיתי בשטח. אולי גם מתממש יום אחד, בינתיים בעיקר מבטיחים, אבל לפחות הם מבטיחים ומתעניינים בזה. אבל האם כאילו, סביב ההפגנות של אחת מאחת וכל הדברים האלה, אנשים שיוצאים לרחוב בבקרים כל פעם שאישה נרצחת ועושים 10 דקות הפגנה, ואז כאילו אתה תשלח, אתה כראש דסק, או אתה ככתב רווחה, או אתה ככתב אזורי, או אתה ככתב פלילי, תלך ותסקר את ההפגנה הזאת, זה יגדיל את הסיכוי שזה ייכנס אחר כך לעיתון, ואז זה יעשה איזשהו לופ, אבל זה תמיד, כאילו זה דברים קטנים בדברים האלה, זה עוד שהוא... יש אנשים שיכולים כן לעשות את זה, אני לא...
או שאתה צריך להיות באמת כאילו משך שנה שלמה לחפור על נושא מול המערכת, מול כולם, לריב, לתקש, להסביר גם זה חשוב, לנסות שוב, לא מצליח ללכת להביא את הסיפור האחר בשביל, בגלל שאתה חושב שזה נושא שהוא מספיק חשוב, שצריך לשנות את השיח עליו ולדבר עליו בצורה יותר כאילו מדויקת, שאתה נסה להתמודד עם לפתור את הבעיה ולא רק לשמר אותה. אבל, ויש, תמיד יש את המקרים שבהם זה עובד, אבל הם קטן, הם מעטים ו... הם אולי רק יוצאים מן הכלל, זאת אומרת שצריך להתייאש, אני לא, לא יודע. אני כאילו באמת, בקריירה האישית שלי אני ויתרתי במידות רבות על הניסיון להשפיע בפנים, אני עוסק את הדברים שלי. אז אני כאילו יכול לחשוב על דוגמאות שזה הפריע לי, שלא קשורות לסכסוך ישראלי פלסטיני, סתם בגלל שזה קשור לעבודה עיתונאית קלוקלת. דוגמה לא קשורה לכלום, הייתה כותרת בעיתון הארץ השבוע, האם ג'רד ואיוונקה טראמפ הופכים למשפחת המלוכה האמריקאית? כותרת שהרבה הרבה מאוד אנשים לחצו עליה. הידיעה, לא, אגב, ידיעת ניו יורק טיימס סבירה לגמרי על האובססיה של דיילי מייל לטראמפ, לילדה של טראמפ ולבן זוגה. זו הייתה הידיעה. הכותרת הייתה כאילו בשביל... הידיעה לא רעה, באמת, זה מעניין, למה דיילי מייל כזה עסוק, למה יש שלושה פפראצי של דיילי מייל מחוץ לבית של איוונקה טראמפ כל בוקר, למה הם צריכים שלושה, למה לא מספיק אחד. הוזכר שהם מתייחסים אליהם כמו שהם מתייחסים לבני המלוכה בבריטניה. ואז מזה הם עשו את הכותרת כדי שאנשים ילחצו. אותי זה ממש רגיז. אז כן, זה קורה, בכל מקום זה קורה, יש איזשהו סוג של זילות של האמת בשביל לעשות קליקים, ואתה תמיד מסביר לך שיותר טוב או פחות טוב שזה... מצדיק את זה כדי שהם יקראו, או לצורך העניין, כן דוגמה אישית לחיי המקצועיים כרגע, אין במדע הוכחות. מדענים לא מוכיחים שום דבר. יש הוכחות במתמטיקה ויש הוכחות בבית משפט. אתה לא יכול להוכיח, אתה יכול להביא ראיות, אתה יכול להציג תיאוריות, אתה יכול לבסס את התיאוריות, אתה לא יכול להוכיח שום דבר, כי זה מדע, כי תמיד יצפרים שאתה לא יודע. עדיין כשאתה עושה כותרת, אתה יכול להגיד מה לא, אתה יכול לפסול. אבל עדיין כשכותרת שהיה טקסט מדהים, מחקר עוצר נשימה באפיגנטיקה, שזה ההשפעות על איך שעוברות בתורשה, שלא דרך הגנים, חוקר ישראלי הביא פריצת דרך עצומה, הוא הראה שיש מעבר מהמערכת העצבים של האימא לגוף של הבת, תולעת, אבל לא משנה. אבל הכותרת הייתה, מדען ישראלי הוכיח כי, הראה כי איפה אתה ללחץ, אני חייב לזה להוכיח בכותרת כדי שילחצו. האם זה מוצדק? חלק מהטוקבקיסטים פחות מרוצים. בצדק, אגב, הם צודקים. ההישגים הם מאוד קטנים והאתגרים מאוד גדולים. וזה נכון, היה סיפור, היו מקומות שאני נאבקתי לאיזשהו סיפור, ופתאום היה בראשית, ואני הרגשתי טוב, אוקיי, זה אולי לשנית שום דבר לעולם הגדול, אבל לפחות עשיתי משהו פה. היה איזשהו, האינפוט שלי, המעורבות שלי הביאה שסיפור שאם אני לא הייתי נמצא, הוא לא היה מגיע לאן שהוא הגיע בוודאי. אז אני לא מזלזל ביכול, כאילו אני חושב שאני יכול להמשיך לשבת פה ולנסות להיזכר בעוד דוגמאות של עיתונאים אחרים שעשו דברים ששינו דברים. אני, גם בגלל המבנה אישיות שלי וגם בגלל הפוליטיקה שלי והרגשויות שלי, אני התרחקתי מהדברים האלה רוב הקריירה שלי, ומצאתי אפיקים אלטרנטיביים שהם עדיין, שוב, אני מוצג שם כעיתונאי בארץ, ואני גם נטבע בגלל שאני עיתונאי בארץ, ואני מחליף את מותי ועיתונאי בארץ, וגם מתעניינים מה שיש לי לומר בגלל שאני עיתונאי בארץ. ואחר כך יש, הייתי מפרספקטיבה על איך עיתונאי בארץ טוען שאנטי ציונות אינה אנטישמיות, וכל מיני כאלו, אבל זה מחוץ ל... לעבודה היומיומית, אבל זה, יש אנשים שיותר, יותר מתאים להם, ואולי הם יותר בנויים להתמודד עם עם התסכולים היומיומיים האלה, ואולי הם פחות רגישים לצורך שזה בדיוק, כמו שאני חושב שזה, ואני לא, אם זה לא, אז עדיף שאני לא יהיה מעורב בזה, כפרות אני יכול להגיד שידיי לא היו במעל, כאילו, אני לא חושב שאני הדוגמה הכי מעוררת אופטימיות לאיך מישהו שלכאורה יש לו את הרגישויות החברתיות ואת העניין בסכסוך, וחושב שזה חשוב וזה, הפתרונות שאני בחרתי או שנקלטתי להם הם לא דוגמה ומופת. בסופו של דבר, אני כותב על מדע, אני אפילו
הוגדרתי על ידי דוברת של אחת באוניברסיטאות כאביר על סוס הלבן של האקדמיה הישראלית, או תרגום לשפה אחרת, אביר על סוס הלבן של האליטה הישנה, האשכנזית. אז לא בדיוק מה שחשבתי שאני אמצא את עצמי עושה. בסדר, אז גם פה אני מוצא לעצמי את הצידוקים, אני חושב שחשוב שאנשים יתעניינו בתחומים האלה, אני חושב שכולנו נרוויח אם יותר בני נוער ילכו ללמוד באוניברסיטה וילכו להיות מדענים, ואם אולי מישהו מכיר את הטקסט שלי, אז הוא ילך להיות מדען, וזה מאוד חשוב. ואני הייתי דוגמה אחרונה, ואז תחליט לנו להמשיך. הייתי ב... זה באמת לא קשור לכלום, אבל אני הייתי בתחרות רובוטיקה, שמה שנקרא ליגת פירסט, שזה ליגה של בני נוער וילדים שבונים רובוטים, והסתובבתי שם ביד אליהו בגמר שלהם, ופגשתי את כל החנוני בני ה-15 וה-16 שהסבירו לי בביטחון עצמי שאני עד היום לא... אין לי שום דבר דומה לו, כמה שהם גאים במה שהם עושים. אני גם הקלטתי את הכל, כי זה היה ממש בלגן, וגם הייתה הייתי תחת מילדות שלי, אז לא ממש יכלתי לרשום את כל מה שהם אומרים לי. ואז ישבתי באיזה בית קפה למחרת, ותמללתי את זה, ופשוט היו לי דמעות בעיניים מהתרגשות על הילדים המדהימים האלה, ועל מה שהם עושים בעולם. ואני חושב שהעובדה שכאילו זה דווח בארץ, זה כן יעזור לקדם את הפרויקט הנהדר הזה. יש השפעה קטנה גם לפעמים. דוגמה, לפני כמה שבועות הייתה ידיעה שהעביר כתב לי, אני לא זוכר איזה, על איך ש... משהו שקשור לסנקציות על איראן, ובכותרת ובפסקה הראשונה היה כתוב שאיראן מפרה את הסכם הגרעין. שוב, לא ישראל פלסטיני, אבל זה מאוד קשור לטרמינל שזה לקבל את ה... ואז אני כזה קורא את הכותרת, אני קורא את הפסקה הראשונה, נזכרתי בגלל דוגמה שלך, ואז אני מחפש בהמשך הטקסט, איפה כתוב שאיראן מפרה את הסכם הגרעין. כאילו, זה חשוב, אם איראן מפרה את הסכם הגרעין, זה דרמה גדולה. אבל לא, הכתב קיבל את ההדלפה מאוד, כאילו, הוא קיבל בעצם מידע מודיעיני, כנראה די מסווג, שהוא עבר לו במטרות, שככה זה עובד בתקשורת הישראלית, או בכלל תקשורת בכלל, יש מה שנקרא LAP, לוחמה פסיכולוגית. גופי מודיעין שצים מתונאים ספציפיים, מידע למטרותיהם, תמיד זה קיים, תמיד זה יהיה קיים, אפשר לשמש את זה בצורה ביקורתית יותר או פחות. הוא דווקא אדם ביקורתי, משום מה באותו יום, אלא פוקוס פשוט, הוא העביר את הטרמינולוגיה של איש הצבא שהעביר לו את המידע הזה באופן בלי שום בקרה. התקשרתי לראש דסק, אמר לי, מה אתה רוצה ממני? כתב העביר, אתה רוצה לתפקח איתו? אני כזה, לא קיבלתי. פניתי לראש מערכת חדשות, אני אומר לו, תשמע, אתה כותב כותרת דרמטית, איראן מפרץ כמה גרעין, אתה יודע, כותרת משנה, אבל אתה לא מבסס את זה בטקסט. לא, לא, זה כתוב בפסקה ראשונה, אני אומר, אוקיי, סבבה, זה כתוב בפסקה ראשונה, אבל איפה זה כתוב בטקסט? איפה? וזה נעלם אחרי 20 דקות, זה כבר... העבודה הזאת, אפשר לעשות שינויים, לא תמיד. לא יכול להגיד שאני יכול להתגאות בזה שאני מנעתי את ה-whatever, אבל לפחות זה איזשהו משהו בשיח שכאילו אנחנו מקבלים כמובן מלא, אז שמתי לב אליו, אמרתי רגע, אבל... אז, כן, וזה כן עושה הבדלים, מקרה של קטנים, מקרה של עיתונאים אחרים הרבה יותר גדולים, באמת. יש תקווה ויכולת, אבל יש המון תסכול בכל זאת. סליחה על ה... אבל אי אפשר להוכיח שלא השפעת. לא? כמו במדע. אי אפשר להוכיח שלא השפעת. רק מסתכל על תסכול, אבל זה... תודה, אסף. אתם מוזמנים לדיין ולהמשיך.